שלום, לי קוראים ינון נוסבאום, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי עיבוד אותות, תקשורת ו-HDL עם MATLAB ו simulink בדקות הקרובות נכיר עוד יותר לעומק את אפליקציית Signal Analyzer של MATLAB, אפליקציה שמאפשרת ביצוע ויזואליזציה, מדידות ו-pre-processing לאותות, ונכיר ונלמד איך אפשר להכניס פונקציות מותאמות אישית. custom functions כחלק מתהליך ה-pre-process באמצעות האפליקציה. בואו נתחיל. בווקספייס של MATLAB כבר הכנתי מראש שני אותות באורך 14 אלף דגימות, הם נמצאים תחת סיג. שני האותות האלה עברו סטורציה וכל ערך שמעל ל-0.1 שונה ל-0.1. אנחנו עוד מעט נראה דרך האפליקציה איך האותות האלה נראים. נפתח את ה-signal analyzer בטאב. אפס, הסיגנל אנלייזר נמצאת כבר ב אם מישהו היא לא נמצאת לו שם, לחיצה על פתיחת הפריט הגלילה, מעבר לאזור של Sigma Processing and Communications, והנה הסיגנל אנלייזר, אפשר לסמן בכוכבית כדי להוסיף אותה ל נלחץ. אפשר דרך אגב גם לכתוב בשורת הפקודות סיגנל אנלייזר. האפליקציה עלתה, יש לנו דיספליי לשני אותות, וזה מעולה, אם לא היה לנו, לחיצה על דיספליי גריד כדי להגדיר את זה. נגרור את סיג ואת סיג סאט מתוך ה-Workspace browser על מנת שנוכל להציג אותם, נבחר את הפלוט העליון ובתוכו נשים את האות הראשון ואת האות הרבוי עם הסטורציה, נבחר את הפלוט השני ושם נשים אותו דבר עבור האות השני. הנה אנחנו יכולים לראות שבשני המקרים כל ערך מעל ל-0.1 שונה להיות 0.1. עכשיו נבחר את האות הרבוי, וכדי לבצע עליו pre-process נלחץ על הטאב tab Analyzer ועל האייקון pre-process. הנה אנחנו רואים את האות שלנו, ה-pre-processing function שנרצה לבצע היא פונקציה שמשחזרת את האות, כתבנו אותה פה מראש, declip, זו הפונקציה, היא מקבלת כאינפוט את האות ואת וקטור הזמנים, ושמנו גם אפשרות לאינפוט נוסף של סדר הפולינום שלפיו האות ישתחזר. ברירת המחדל במידה ולא נכניס שום משתנה הגדרנו כארבע. ובאמצעות פולי-פיט ופולי הפונקציה משחזרת את האות הרבוי. נחזור לסיגנל אנלייזר-אפ. וכאן, כדי לבחור את פונקציית הפריפרוססינג נלך לאזור functions, נפתח את תפריט הגלילה, יש פה כל מיני פונקציות, filter, clean, envelope, resample, אף אחת מהן לא עושה את מה שאנחנו צריכים. על כן נוסיף את הפונקציה שלנו עם לחיצה על add custom function. ב- נכתוב את שם הפונקציה, זו הייתה יכולה להיות גם כל פונקציה מטלבית, לאו דווקא פונקציה שאנחנו יצרנו בעצמנו, או מסנן ספציפי שלנו, או אולי דווקא הוספת רעש. נוכל לכתוב בדיסקריפשן מה הפונקציה שהוספנו עושה, כדי שיהיה לנו מתועד, ונוכל גם להבין מעבר לשם של הפונקציה עצמה. לחיצה על אוקיי, והפונקציה תתווסף לנו לתוך הרשימה של הפונקשיינס. הנה פה נגלול למטה ונראה תחת custom functions d-clip. אם אני יודע שזו פונקציה שאני הולך לעבוד איתה הרבה, לחיצה על הכוכב פה, תוסיף אותה לפייבוריטס למעלה במעלה התפריט, נלחץ על d-clip, ופה מימין למטה, לחיצה על Apply, תבצע את הפונקציה הזו על האות שלנו. נשים לב דרך אגב שמצד ימין יש לנו גם את ה-declap parameters, הפרמטרים של הפונקציה שלנו ואפשרות להוסיף ארגומנטים. בפונקציה הגדרנו שברירת המחדל של הפולינום תהיה 4 וזה מה שבאמת קרה כאן, אבל אם היינו מכניסים ערך אחר כאן תחת ארגומנטס, אז סדר הפולינום היה אחר. כדי לשמור את מה שביצענו נלחץ על accept all, ונראה איך האות שלנו השתנה בהתאם לפריפרוסס שהעברנו אותו. סך הכל האות המשוחזר יצא די דומה לאות המקורי. בואו נעבור לאות הבא. נסמן אותו ונבצע את אותו התהליך. נלך לטאב אנלייזר, בתוך הטאב נלחץ על האייקון פריפרוסס, ותחת התפריט פנקשיינס כבר תופיע לנו הפונקציה שהוספנו מקודם, דיקליפ, הנה נוסיף למועדפים והיא תופיע לנו למעלה, נבחר אותה. אנחנו רואים גם שמופיע התיאור שהכנסנו, מימין שוב מביאים הפרמטרים שאנחנו יכולים לשנות, נלחץ על Apply, ונקבל את האות המשוחזר, לחיצה על Accept All, תחזיר אותנו למסך הקודם. והנה כאן אנחנו יכולים לראות עבור האות השני את האות המשוחזר אל מול האות המקורי, כאן יש לנו קצת יותר הבדלים בין האותות האלה, נזכור שאנחנו יכולים עכשיו לייצא את האותות על ידי לחיצה על כפתור ימני, ו-export, נבחר אם לייצא ל-Workspace או כ פייל לחיצה על export, ואם נעבור ל-Workspace נראה שהאות שלנו כבר מופיע שם. הנה הוא פה, סיגסאט 1, וקטור באורך 14,000. נחזור לאפליקציה, משהו נוסף שכדאי להכיר זה שאם אנחנו מייצרים דרך generate function את כל תהליך הפרי-פרוססינג שביצענו, אז גם הפונקציה שהכנסנו כ-custom function תופיע. הנה היא כאן, במקרה הזה declip היא הפונקציה היחידה שמופיעה, בלי האינפוטים הנוספים כ-arguments, כי לא הכנסנו שום דבר, אם היינו מכניסים, אז זה היה מופיע כאן. זהו, סיימנו את המדריך הקצר הזה וראינו איך אנחנו יכולים להשתמש ב-Custom Functions כחלק מתהליך ה-pre-process במטלאב סיגנל אנלייזר אפ. ראינו איך אנחנו יכולים להציג ולהשוות אותות באמצעות האפליקציה. איך אנחנו יכולים להוסיף לרשימת הפונקציות pre-processing פונקציות שאנחנו יצרנו, או פונקציות MATLAB שכבר קיימות, איך להכניס ארגומנטים לפונקציות האלה ואיך לבצע בהם שימוש חוזר, ובסוף גם ראינו איך ניתן לייצא את האות הזה אל ה-workspace, ואיך ניתן לייצר פונקציה שכוללת את כל תהליכי ה pre שביצענו, כולל ה-custom function שהוספנו. לסרטונים נוספים מוזמנים לבקר בדף היוטיוב שלנו, Systematics MATLAB. אם תרצו מידע נוסף או שיש לכם שאלות או בקשות, מוזמנים לפנות אלינו. תודה שצפיתם להתראות.